המשתנה של הבן שלי. הפועל שדות ים. מדליית כסף אומרים, טעות. שחר צוברי מהפועל אילת, מדליית ארד באליפות עולם בדגם הלוע. גל פרידמן, מדליית ארד באליפות אירופה מיסטרל. ומקום רביעי באליפות עולם. ניקה קור... עמרי חצור, זבולון בת ים. והאלוף שלנו בעלו על 6.5 איתן בוסקילה, זבולון בת ים. כל הכבוד. מוגיטה. רגע, עידן, שואו. מיסטרל 6-6. מקום ראשון. איזה קרצה. שתלה. אני גם עם המצלמה. אנחנו עוברים לחלוקת הפרסים. דגם מיסטרל 7-4 והם... מקום שני דן הרצוג, הפועל עמק חפר. ואלוף ביה ישראל, מיסטרל 7-4 בנים, וכללי גם... יהיה לאוס. איתן, אני מזמין... דוידי, אתה פה? עובד. איתן, אני מזמין אותך לחלק את הפרסים. מה זה, יאללה, איך זה נראה? ואלוף, מקום ראשון לאיזה נדיה, אתם הלוחמים של המוג'אידין? אגב, בדגם לייזר השתתפו 21 סירות, מזמן לא ראינו את זה, כל הכבוד לסניורים. מקום שני, רותם דרבי הפועל אילת. ואלוף גילמן. אני מזמין את אילנה לחלק את הפרסים בדגם האופטימיסט. אילנה רכזת דגם אופטימיסט באיגוד השייט. בנות. יאללה, אנחנו עוברים מקום חמישי, עמרי גזית, הפועל ראש הנקרה. רגע, תראה את זה יורד. טוב, אז פה נשלח לך את זה באימייל. הוא רוצה לחלק את הפרטים. איזה אימייל, איפה יש לי אימייל? אנחנו ניתן לו את הכל. כן, מה... אולה! רגע, דוד. עידן, תעמוד איתם רגע. דוד, אתם נוסעים? גם את, רחלי, תעמדי. תסתכלו עליי, אל תזוזו, אבל עד שזה לא יצלם. תסתכלו עליי. לא בערב, בצהריים. בצהריים, אני אלך מפה. אחרי ארוחת צהריים, כל דוד בשמונה. תגידי, באמת התכוונת לי שם? ביי, דוד. ביי! תראו, חביתה, תניחי את זה לי, זה לאפס. אף, סיוון? איפה אף? איפה אף שלך? איפה אף שלך? אף! בואי סטו! בואי. מה את רוצה לשתות? מה? מה לשתות? תה? תגידי קולה.